חכם בתקופת הרמב"ן. בערך אומרים 5,000 סמך אחרי הרמב"ן. הוא עושה פירושים כמה חכמים לפניו. ביניהם גם הרמב"ן וגם זה, אבל הוא לא אומר שמותיהם. אבל מרגישים שהוא ראה את ספריהם. היה בצרפת. ויש לו תמיד, כשהוא מביא דברים שלו, הוא כותב חזק. חזקוני קשה. מביא דברי חכם, אחר כך הוא רוצה להעיר, רוצה להחשוד. חזק בראשית דיבות. וזה חזק, חזקוני, אני חזקוני, שמור בי חזקיה. קשה לי, אחרי כך. ראשית דיבות. ספר מודף. פעם הייתי בן מלחד הערבית, בן הדבורנה, מישהו תפיס אותו, קטנות יותר, קרא מדורת ענקים, מדורת ננסים. תפיסים ספר קטן, בקריכה פשוטה, חסי קריכה, יותר קל להסיד אותו. הייתי קורא כל שבוע, הגעתי פרשת מנחס, עמדתי מלא הגאות. מי שרוצה להתפיס אותו פעם שנייה, תן לו את הגאות בלי נדל. יש פירוש שם רבים מאוד על זה, כי אין לך פירש. הוא אומר שאדם חי מ-20 עד 70, אז 50 שנה הוא נותן... חסי שקל. 25 שקלים. זה בערך מניה, מניה, כן. 60 איש, זה מה זה כיכר. 60 מניה, כן. 600 אלף. 60 כפול 10 כפול 1,000 זה 600 אלף, יפה מאוד. יש פירושים אחרים. מילה רב עובדיה מבית הפירוש הזה, אבל לא בשם חזקוני. יש בני יהושע כתב, בית חדש כתב בסד. והרב כשמסביר את זה, מסביר את זה כל כך פשוט, כל כך יפה. יש פירושים מסובכים. אבל תוספות אמרו, דוק ותשכח, דוק, חפש את המסד. פורים קטן הזה נזכר ומגלה תענית. גלת הענית זה ספר שחובר מבית שני בכתב. תראה שבעל פה לא כתבו אותה. יש אומרים שאפילו רבים לא כתבו אותה, רק למדו אותה בעל פה. ובמשנה בית הענית כתוב, פרק בית, כולה כתוב מגלת הענית, דלל מספר, דלל מהתענה, מה זה כולה כתוב? השם אומר, כולה אמור צריך לומר. בזמנם לא הייתה כתובה שום דבר. רק תורה שבכתב, תורה בין כתובים ומגלה תענית. אנחנו כולה כתוב, כולה כתוב. שם קורה לפורים הזה של אדר ראשון, פורים זעירה, פורים קטן. ולא עושים בו פורים, בגלל של סמוך גאולה לגאולה. פורים של שמחה עם ניסן. סמוך גאולה לגאולה. אבל אדם שיש לו למשל תענית יורסייט וכדומה, מחלוקת בין אשכנזים וספרדים. אשכנזים עושים ביום באדר ראשון, הספרדים עושים באדר שני. מה יהיה אם אדם יש לו בר מצווה? אני לא יודע, אז צריך לבדוק. בסימן ג' אדם יש לו בר מצווה, הבן נולד בתו שני סמך אלף, שנה פשוטה. עכשיו הגיע לבר מצווה בשנת תשעד. האם יעשי באדר בית ויעשי באדר אלף. לדידן פשוט עושים באדר בית, כולכם אחרי אדר בית. אבל האשכנזי צריך לבדוק את זה. אמרנו שאצלהם עושים שתיים. ליזם, כשהם עושים פעמיים. הרבה כסף. מה? עושים בר מצווה פעמיים? מלך מליזם. נפטר בכף א' אדר. אה. אז הם עושים גם אדר א' וגם אדר ב'. צריכים כסף. הולכים לג'נסק פעמיים? פעמיים. מה אין להם לעשות? גם בר מצווה פעמיים משהו? לא יודע. אמרת עושים באדר ב'. אתם באדר ב'. חנות ספרים, בשביל בר מצווה עושים. אומרים שכל יום עושים 80 ספר תורניים. חדשים. 80 ספר חדשים, כל יום. בזכות המחשב, כל המחשב עשה לנו. כולם עשו גאונים. פעם היה מישהו מלא ספרו במקורות. בתחום אחריו שכל המקורות גנב אותם בספר פחד ישחק. חכם אחד מאיטליה, שמור בישחק למפרונטי. אז זה סבק כמו אנציקלופדיה. הכל דבר, שאין לך פוסקים הרבה מאוד. אז כתב בנו של הרשש, בספר החדש, אומר למחבר שלו, לולי פחד ישחק, חיילך, כי עתה רקם שלחתני.
אתה לא יודע כלום, כל אחד הבד אסחב. ואמרו לי, המחשב היה לך, קלטה לכם שלתני. כל אחד מהמחשב, מהחוכמה, פעם היו עמילים בתור, עמילים. גם מחפשים, גם עמילים, תרוח להבין. היום יעמל לחפש, מוכן. והבנה, יש שם מרחם, אין הבנה. הבנה שלהם, על פני המים, מרחפת. ונשחה שנה שנייה פרשת קצצה. מכלל המלאכות הרגילות אצל האדם שבקלות יכול לקשל בהם עם מלאכת הקושר והמתיר. והסיכום הוא, אסור לקשור קשר בין שהוא של קיימה, בין שהוא קשר מקצועי. רק בשני תנאים לטיבותה, תרתי טיבותה. קשר שעשו להתיר בו ביום, זה אינו של קיימה, וגם שהוא קשר אידיוט. קשר אומן, קשר מקצועי, אסור. אם עשוי אדם שני קשרים זה על גבי זה, נחשב קשר אומן ואסור, אפילו עשוי להתיר בו ביום. פעם היו נעלם שלנו, הם סרוכים, הם מוכשרים וזה. וכשהיינו ילדים, לא היינו עוד מוכשור, קשר עניבה. וכשעושים קשר עניבה, יש לנו שני קשרים. בעיה אחר כך, איך אפשר לישון? לישון נעליים זה לא בריא. כבר אומרת, אמר שמואל, מי שרוצה לטעום טעם מוות, ישן עם נעליים. למה טעם מוות? כי העור צריך לנשום. שמואל ידע על דבר הזה. שמואל חכמי תלמוד ידע הרבה דברים שנתגלו רק ממש בדורות האחרונים. ומחר אמר הכל ברוח. כל המחלות באות ברוח. איך באות ברוח? אז הסבירו אותו לפני 150 שנה, כוונה לחיידקים. אתה, יש פסע, חיידקים באים, אחר כך חשיר לתקים. אם לא היה חיידקים, אפשר היה לתפור ולהסדיר את הכל. סדר את הכל. שמואל אמר, מי שישן בלי עם נעליים, כאילו טעם טעם מוות. כי העור לא ינשום. כשהעור לא ינשום, זה גרוע מאוד. העור צריך לנשום, גם בבית. גם בגרביים, כן. צריך לראות בגרביים, כדי שהעור ינשום. עור ינשום. אבל פעם אחת, 400 שנה, הביאו לאפיפיור חדש, מתנה. ילד בן 7 שנים, שסבו אותו כולו בסבע זהב. מתנה לכבוד ה... העיד הזה, כמה שעות יחזיק, אחר כך מת. משערים למה מת, ונשער שלו לא נשם. קופסה כולו בזהב, סופים זהב, אביהם זהב, אז הוא מת. אין מה לעשות. לכן, אדם שהוא קשר בטעות, שני קשרים זה אגב בזה. ומוכרב על הלילה, שאני חייב להתיר אותה. מוכרי כזה שצער, מותר להתיר אותה. כהרה הוא כותב, לא דבר על נעליים, אומר בסעיף הבא, בסעיף ג' חום סער, כעד ופוסקם זן דאין לחוש בטרד שני קשרים זן זה. כמו ששכח, קשר המכניסה עם שני קשרים נוסרח לנקבו. מותר להתיר המכניסה עם פעם קשרים מותם. היה עם חוט מיוחד, וקשרים מותם שני קשרים. כשכתוב בפסוק, למשל, ואתה תאזור מותניך. מתי תאזור מותניך? תקח אזור, תקשור בו את המותניים. זה מעין מה שעושים במכניסיים. היום מכניסיים עושים להם חגורה, לא צריכים שום דבר. לכן גם היום נדין, לא צריכים ללבוש אבנט לפני התפילה. כתב רבינו רוחמה באחרונים, אומר, היום לא צריכים אבנט, כי עומד לפני המלך בלי אבנט. יש לנו חגורה מספקת. ואמר, אני מביא אותו, ויש מכתב מהסטפילר. אמר, כל המקומות שהלכתי בליטה, לא לבשו אבנט לפני התפילה. המקפידים על אבנט רק חסידים, ביזנס, חזן בלי גרטן לא יוכל לעבור נתיבה, אבל חזן עם גרטן ושבש כל התפילה כולה, עין וחית וכולי, זה בסדר גמור. שיעזרו את הגרטן, יבטאו כמו שצריך, שווי 1,000 חזנים שלהם. אבל הם מחשנים, מה נעשה? הם עושים קשר אחד בראש החוט או חבל ומשיכה, דינו כמו שני קשרים זה על זה, שהוא מתקיים טוב. נוכלה קשר חזק, אפילו שהוא קשר אחד. זה לא חובה דווקא שני קשרים. אם קשר חזק, זה כמו שני קשרים. ואם בסרוכי נעלה, אם קשר אחד, כלום. קשר עניבה גם כן, תטוב עסקה, נפתח, נפתח. אבל בראש החוט ובראש חבל, זה חזק, נחשב כמו שני קשרים. ואין קושרים דלי בחבל, עם דלי קבוע בבור. דלי קבוע בבור, דלות ובומיים. ואתה קושר אותו בחבל, כי החבל הזה משאיר אותו שם, נוכלה קשר שקיימה. אבל אם קושר אותו בחגורה, זה רק זמנית, ואחר כך מוריד אותו. קשר בראש החוט, לא דווקא בראש, אפילו באמצע, נכון?
באמצע, כן, בדרך כלל עושים בראש. אבל אם עושים באמצע, כן, אותו דבר. אם הוא נוכל, אם הוא חזק, חזק. החלוך שקונה בער בכמיס, כותונת, שעושים לה שני חוטים למעלה, ברוך השם שיסודות עליהם, מהחוטים, נקשרים, כל דברים האלה. עושים כפתורים, ואתה עושים חגורה, אין לנו שום בעיה. הפוטל חבלים, סייפוע. וכל מין שהיא חיה משום חושר. שעורו כדי שעמוד אחים לפטילתו ולא כשרה. אם אתה פוטל ומיד חוזר כמו שהיה, זה לא כשרה. אבל הוא נשאר בפטילה שלו. בפטיל שעשית, לא כשרה, ולחתום את קיים, רק ישר שקיימה, הוא חיה משום כושר. וכן המפריד הפטיל, חיה משום מטר. כי אהה בהתליה. כל דבר שעשו לו כשור, אם נכשר מערב שבת, עשו לך להתר. יש מי שאוסר להחזיר רסועות המכניסים וכדומה שנשמתו. אם הנקב שר, הוא שרך תורה. היום אין דבר כזה. מכניסים של פעם, מכניסים בהם רסועות. אז נשמתו הרסועות, ויש בהם תורה, אומר שחייב, הוא לא אומר למה. כי משום תקן מנה לא שייך. מנה, תקן מנה רק פעם ראשונה. למשל, פעם היה כתוב, שסוסיות מסובכות, אסור להתיר אותן בשבת. למה נחלה מתקן מנה? סוסיות מסובכים, ועכשיו אתה משחרר אותן, מתיר אותן. הרב ככה כתב בשנה ראשונה, בשנה שנייה לא כתב ככה. בשנה שנייה כתב, שאם זה יום שבת בבוקר, ועדיין האור חדש, אז אתה צריך לעין בהן. רק כאילו, לאור הנר וכדומה, כאילו אתה קורא ופולה לאור הנר. אחרי זה אסור. משמע, מה ביום, ביום בהיר, שאין החשש שמייטיל, מה לעתות? יש לי אור שמש, מותר. בשנה ראשונה כתב, שמסובכים, אסור. תמיד, מסעד שאתה מבטא דברים מסובכים. לא, אסור להפריד אותם, תשאיר אותם כך. מה מתקן מנה? מתקן מנה, כי אתה לטעות, אתה בסדר. אז הסוסיות המסובכים, זה לא סוסיות מסודרת, סוסיות צריכה להיות משחררת, שאתה רואה כאן כל החוטים לבד, ואתה מתקן אותה, אז תהיה בסדר. אז זה בעומר, חיל 50 דמי, כתב תשובה. מרעקר כדברה בשנה שנייה, ככה כתוב במאמר מרדכי. תכין מנה רק פעם ראשונה. אחרי פעם ראשונה הסתבך וחזרת והתארת, אז זה נוכל מתכין. אין בזה כלום. עקרתם כמו שכתב בשנה שנייה. איך קורה הדבר הזה? הרב, כשכתב בשנה ראשונה, לקח ממאמר מרדכי, כתב שם מפורש, ועיין מאמר מרדכי, פרשת נוח. ואילו בשנה ראשונה לקח מספרים רגילים שאסתרו בכל אופן. לפעמים יש סתירות מהדברים המובעים, מכאן ומכאן, קורה דבר כזה. בראשי יש סתירות כאלה. פירוש החומש, פעם פירש כמו הספרה, כמו תורת כהנים, פעם פירש כמו הגמרא. פה הייתה גמרא לפניו, פירש כמו הגמרא, מקום אחר פירש אחרת. זה גם בנשחה קוראים דברים כאלה. בגד התפור ועומד. תפרדו שתחתכו את הבגד זה מזה במחסת, אסור למתוח ראש החוט להדיחו כדי לחברה. כי זה נחשב כתפירה, זו תפירתו חיה משום תופר. הרבה פעמים בסיסיות, החוטים שאתה מכולם, קריחות האלה, שתי קריחות האחרונות נפתחים מעט. ואתה לוקח ככה, מדיק אותם. חשבתי שאין בזה איסור. למה אין בזה איסור? כי כבר הם הודקים. אז 39 קריחות יש שם. אכפת לך עוד אחד למעלה, אחד למטה. ראית החכם שאמר בכל זאת, לא עושים כך. אלא, אם אתה רוצה שהקריחות יהיו מודקות, ותשים את הסוסיות במים חמים. אחרי שכבר גמרת את הטלית, או תרחוס אותו ותכבס אותו במים חמים, ואז החוטים הם מודקים, יקשורים, לא יתפרדו בנחל. ואם יתפרדו, לא יתפרדו לגמרי. יתפרדו מעט, לא נורא, תשאיר אותם ככה. אבל מחפשים אותו. תלית, הם מחפשים אותה? אז רק את הסוסיות. סוסיות בלבד, כן, כן. כן. אה? חוטים נכנסים בכבישה, והשתמפו, והתקו את עצמם. זה לא טוב. הסוסיות בלבד, כן. ולא תלית. וכשעושים לו חויבי, זה משהו אחר. כל התלית יכול לנקות.
מה שמחברים הלבוש על ידי מחט, אם תוחבים אותו שתי תחיבות בלבד, מותר. שלוש תחיבות אסור. היו פעם נשים הולכות בסניעות, אליהם בגד לבן, שמחסה כל הגוף. אתה לא רואה איפה להם, לא כמו היום סמוד, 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 כביכול סנועים, זה לא סנועים. כי הסמוד זה לא בריא, זה לא בסדר בכלל. שהיו הולכים פעם ככה, היה סניעות שמוסיפה יופי. היום אין סניעות, כמו חיות הולכים, כמו חיות ממש. אז פעם היו הולכים, היו חווים עם מחת. שתי תחיבות מותר ושלוש תחיבות אסור. יש מחלוקת גדולה בין הפוסחים בגינת ורדים, אבא כתב תשובה בנושא הזה, ושאל אותו הרב מצשנו באדמור, ושאלו מחזקאל, שאל גרובין, שאל גרובין ברשתם, מזרעו של דברי חמצנד. אז הוא הביא תשובה של גינת ורדים, הוא הביא את הבן איש חי, ואמרת שם, אם אתה עושה על ידי סיכת ביטחון, אני רוצה לכתוב סיכת ביטחון, אדמור, כתב אותה ב... ביידיש או באנגלית, פרסיון. אז אבא שאל את רפינס, אמר, מה זה פרסיון? אבל בלחס, סיכת לחס, שלוחסים. אז זה מותר, זה נקרא תחיבה אחת. אבל זה בתנאי שעושים זמנית, ואחר כך מורידים. לא באופן קבוע. היה גם כן, לוקחים מטפחת ממחתה, וקשרים אותה במכנסיים. יקושרים אותה, לא בקשר, איפה יש מקום לחשור שם? אלא מחברים אותה על דיסקת ביטחון, זה מותר. יש שעושים לולאה, עושים כפתור שם במכנסיים, ויש במחתה מקום לזמתים, קושרים, כדי שיכול להשתמש בה. אנחנו עושים על הסבר אחד, או על החגורה שתיים ביחד, שרחיר אותה. בפרט היום שיש לנו עירוב, יש מחמר מדבר הזה, אמרו, היום אין דרך לבוש דבר כזה. מי עושה עניבה בשורה כזאת? אבל לא עושה. אבל אפשר להכין, כמה שבלו אחרי, יש לנו עירוב. והרבה מאוד סומכים על העירוב. העירוב הזה, שאנחנו מחמרים בו, ככה משמע דעת הרמב״ם אומר, שהעירוב שעושים היום בשורת הפתח אינו מועיל, אינו מועיל. רק אם יש לך דלתות נעלות. אין לנו דלתות נעלות בלילה, אין דבר כזה. מי יפעול דלת העיר? שער עין העולה, אין דבר כזה. אפילו אחי, יש אומרים שגם הרמב״ם מסכים. חזון יש מסודד שהוא מסכים להתיר, וגם ברוב המקומות נהגו לסמוך על העירו. היה מקום אחד באמריקה, במנהטן, שהרבנים האשכנזים שמקילים בעירוב, אמרו לא, מקום הזה זה רשות הרבים דורייתא. עוברים שמה, 60 רבו כל יום. הרב עובדיה אמר, תאמר ככה, אתה מכשיל את הרבים. יבואו גברים את הכנסת. וידם תליד, וידם סידור, וידם מטפחת, כל מיני דברים. אתה אומר להם חליל לשבת, אז זה אבוא בחלה בית הכנסת. אמר להם, צריך להורות להם שאפשר לעשות עירוב. מי סומך על העירוב? יסמוך. ולמה מותר לעשות עירוב? הרי שם רבו עוברים. אמר שם רבו עוברים, הם לא עוברים ברגל. רובם עוברים באוטובוסים, גויים. באוטובוסים, מכוניות, אז תוריד אותם. זה לא קורה עוברים ברשות הרבים. עוברים בתוך רשות היחיד שבתוך רשות הרבים. אז כשאתה מוריד את כל אלה, לא יש עליך שם רבו כל יום, אין דבר כזה. לכן אמר, במחורים כאלה, מסווה להורות להם היתר, מאשר יקשתו לגמרי. רוב הרחבות שלנו, עומד רב על הפרוץ בשתי הצדדים. בסוף הרחוב יש בית שסוגר אותו. כן. בוודאי אבל, לא? זה מה שאמר, חזן, אמר. אמר, זה לא פרוש לגמרי. אתה מגיע לשם, יש המשך. תמיד יש המשך. אז רוב עומד על הפרוץ, ופורד למותה. ואף לא, אחי, היה מחמר בדבר הזה. פעם בא מישהו ראה אותו מטלטל, אמר, מה אתה מטלטל? אמר, לא יש עירוב. אמר, לא ככה, אין שלך נסך. אני לא שותה ממנו. אמרו, נסך? אוי ואבוי. אני מחבר על עצמי, לא נטלטל יותר, אבל בסדר. אז אמרו שהחזון יש אשכנזי. אמרו שהם סומכים על העירוב, ואמרו שהם מסודד שגם לרמב"ם ומרן אפשר להכין, אבל למעשה היה מחמיר. רבי חנינא בן קשיא אומר,